29 לנובמבר 1947 מצביע האום בעד החלטת החלוקה. The resolution of the Dutch Committee for Palestine. מה זה החלטת החלוקה? המפה הזו. רואים שלושה חלקים המיועדים למדינה יהודית, ושלושה חלקים המיועדים למדינה ערבית, ואזור בינלאומי, ירושלים ובית לחם עם פרוזדור שלא ברור בדיוק איך, אבל יגיע לאזור נמל יפו. טוב, האם זה ישים? זאת שאלה טובה. איך באמת אפשר לעבור מאזור הגליל העליון לאזור יהודה ושומרון ולרדת לאזור מישור החוף הדרומי? כך המדינה הערבית. איך יעברו היהודים מעמק הירדן לכיוון אזור חיפה ומישור החוף המרכזי, נרצה לקרוא לזה כך, ולרדת לאזור הנגב? הרי מדובר בשתי צמתים מרכזיות שמחופפות שתי מדינות. יהיה מחלף? יהיה מנהרה? הם יקפצו מהגבול מצד לצד? לא כל כך ברור. אבל למרות זאת, ההחלטה התקבלה. was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstain. זה טוב לנו או לא טוב לנו? האמת, שיש לנו מגוון של דעות. לא כולם חושבים אותו דבר. יש כאלה שהיו בעד החלוקה, יש כאלה שהיו נגד החלוקה. אלה שהיו נגד הם חלק מהיישובים שמסתבר שהם מעבר לגבול. הם משתייכים למדינה הערבית שתקום. כגון יד מרדכי וניצנים, מה עושים איתם? איך הם יתמודדו? הם יעברו? הם יעברו עם יישוב אחר? מה יעשו איתם? ומה קורה עם אנשי גוש עציון, שגם הם שייכים עכשיו למדינה הערבית? ומה קורה עם אנשי נהריה וכל המרחב שם? 30 יישובים בעצם נמצאו מעבר לקו של המדינה היהודית. ומה עושים אנשי ירושלים, המהווים שישית מהיישוב היהודי בארץ, שפתאום קמו בבוקר ועכשיו הם שייכים למדינה בינלאומית? מה זה בכלל אומר בינלאומית? בקיצור, אלה לא כל כך תמכו בחלוקה. בנוסף להם, כל התנועה הרוויזיוניסטית, התומכים בה, הם לא ידעו מה לעשות עם הדבר הזה. ובעיתונות של מתנגדים, נאמר ביום המחרת בכאב גדול את הדברים הבאים. המוני ישראל לא ישלימו עם ניתוק של 85% מעל אדמת המולדת. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. לזערך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד נהר פרת, אולם ארצנו קרועה ומבוטרת, לגזרים, עטרת מולדתנו, ירושלים נגזלה מאיתנו, עיר קברות, אבותינו, חברון, לערבים נמסרה, הבשן וגלעד, לא לנו הם, הגליל העליון, שכל שעל מאדמתו, רווי דם הקנאים העברים, אשר מסרו את חייהם בגינם על עצמאות המולדת, ברשות הערבים יהה. בכל מקרה, בנרטיב ההיסטורי, בזיכרון ההיסטורי הציוני, לרוב זוכרים את החלוקה כדבר טוב. את אותם אלה שיוצאים לכיכרות ולרחובות ושמחים ומאושרים. את אותם אלה שלא יכולים לעבור מצד אחד לצד שני של הכיכר כי נותנים ידיים בריקודים. ובעיתונות של התומכים יום למחרת הייתה שמחה גדולה. היום הזה נהיית לעם. יום זיכרון וגאון יהיה לנו יום זה. יום ה-17 בכסלב תשח. בעיתון אחר נאמר, באה הכרעה היסטורית אשר עמנו ייחל לה במשך 2000 שנות שעבוד וגלות. נתעורר מצפון העולם. אמנם לא השגנו את מלוא תביעתנו, אך אושרה זכותנו לחיי עצמאות, למדינה עברית ולאלתר. ומה בצד הערבי? מן הסתם שגם שם יש מגוון של דעות. יש כאלה שהתנגדו, יש כאלה שהסכימו. אלה שהסכימו לא שומעים את קולם, באתוס, בנרטיב. אבל אלה שהתנגדו, אותם שומעים. זה אלה שהתחילו את המאבק על הדרכים. זה אלה שהתחילו לפגע בערים המעורבות. זה אלה שהתכנסו ראשי המדינות שלהם בליגה הערבית, ותכננו איך אפשר לגדוע ממש בתחילתו את הרעיון הציוני. לגבי המשך, ההתנגדות הערבית והפלישה, נדבר בפרקים הבאים. אך בינתיים, מה נאמר? האם החלוקה ישימה או לא ישימה? האם היא משמעותית עבורנו היום או לא? האמת שהחלוקה כבר בוטלה, ב-19 למרץ 1948. אז ארצות הברית נסוגה מתמיכתה. בן גוריון ישר יוצא בהצהרות. לא הייתי שותף ב-29 לנובמבר, לתרועת הגדולה של היישוב, ולא יהיה שותף היום לדיכאון. על ידי כוחנו, אנו, אם נרצה ונספיק לגייסו במלוא יכולתנו, תקום המדינה גם עכשיו. לסיכום, הסכם החלוקה הוא אירוע מאוד מאוד חשוב. הוא הפעם הראשונה שהאום, אומות המאוחדות, קבל עם ועדה, נותנים אישור ליהודים לקבל מדינה משל עצמם, ללאום, אחרי 1900 שנה. מה שכן יקבע את גבולותיה של מדינת ישראל, זה נחישות של צה"ל וכוחות הלוחמים, שיקבעו את הגבולות ושיאפשרו לאחר מכן למדינאים לחתום על הסכמי הפסקת האש. זו הפעם הראשונה שמדינות ערב, המדינות השכנות למדינת ישראל, יסכימו על גבולות מסוימים, הם גבולות 1949. אודות המשך במלחמת העצמאות, נדבר בפרקים הבאים. היו עמנו.